של הלחי, שם גאולה כהן נתפסת, אבל גאולה כהן זה כבר סיפור אחר. הפלאפון? אנחנו ממשיכים. איזה רחוב אמרת תחנת השידור? השומר 3, ליד שוק הכרמל. אנחנו ממשיכים לרחוב אחד העם, והולכים הליכה נמרצת ואינטנסיבית. דרך אגב, המבנה המקורי של הבית כנסת הגדול, כנראה בהשראת בתי הכנסת בירושלים, החורבה, תפארת ישראל, שיבנה ויכונן במהרה בימינו, ואנחנו ככה נמשיך אל רחוב אחד העם הארוך, השקט בחלקים האלה, ועמלי הפתעות ופנינים אדריכליות שפה ושם אני אזכיר בכמה נקודות. אז אמרת אלנבי 163 היה בנק פרטיס? אלנבי 103, הנה, כן, זה המבנה הזה שהוא בשיפוצים. ומה היה הבנק השני? הבנק הפולני 95. אלנבי 95? רציתי להקריא מה שמיר כותב על השוד בנקים, אבל לא נורא, טוב. הוא אומר שזה לא, זה לא, זה לא מושלם, אבל זה הכרחי. אנחנו הולכים עכשיו, חוצים את מעבר הכביש שפה, שמאלה, והולכים הליכה נמרצת. כן, משהו בין הליכה נמרצת לבין ריצה קלה, משהו באמצע, לאורך רחוב אחד העם, אחד הרחובות. מתחיל כתור רחוב קטן באחוזת בית, אבל העיר הולכת ומתרחבת צפונה, שדרות רוטשילד מקבלת צורה של נון, רחוב העם בצורה של נון, תל אביב הקטנה הולכת ומתרחקת, ב-1914 140 משפחות, כמה מאות תושבים, 1921 כבר אלפים, בעקבות מאורעות תרפ"א, הבריטים מסכימים להכריז על תל אביב כתור מועצה מקומית, מספחים אליה הרבה מהשכונות היהודיות של יפו, נווה צדק, חלק מנווה שלום, חלק מנווה שלום גם נשארת ביפו, היא הופכת להיות חלק משכונת מנשיה, וכן, העיר מאוד גדלה בעלייה השלישית, אמצע שנות ה-20 יש בה כבר 30-40 אלף תושבים, ממשיכה לגדול, אמצע שנות ה-30 היא כבר עוברת את המאה אלף, ועם קום המדינה ב-48 גרים בתל אביב, אגב, פלורנטין באותן שנים חלק מיפו, גרים 30 אלף יהודים שהם לא בתל אביב ולא ביפו, וב-1948 בתל אביב כבר גרים קרוב ל-200 אלף יהודים. לא רק העיר הגדולה בארץ, ירושלים לשם השוואה גרים בה 165 אלף תושבים, 100 אלף יהודים ו-65 אלף ערבים. 48, בערך אחד מכל שלושה יהודים בארץ ישראל גר בתל אביב, בעיקר אנשי העלייה הרביעית, החמישית, בין אם זה יהודים יותר בורגנים מפולין, ושמיר הוא גם חלק מהמניין הזה, ובין אם זה עולי גרמניה, מרגישים מאוד נוח בעיר. פה אנחנו ישבנו בכניסה באחוזת בית לבורסה לניירות ערך, הרבה שנים היא הייתה בבניין הזה. מרגישים בנוח, בתל אביב כמו בבית. תל אביב גם נהיית הרבה יותר גדולה מיפו, שיש בה 70 אלף ערבים ו-30 אלף יהודים. לשים לב כמובן למבנה המרשים שאנחנו רואים משמאל, זה הבית ספר. וכמובן הוא עבר שימור בשונה מלא מעט בניינים פה. אני לא זוכר, אבל בית ספר לבנים באותה תקופה, למרות שזה בית ספר לא דתי, בתמורה לתוספת אחוזי בנייה מזכוכית, כמו לא מעט הבתים אחרים בתל אביב. זה הבית ספר, אוקיי. עכשיו אתם יכולים לראות על הבית ספר עריכי קרמיקה של בצלאל, תמונות
וציורים של ירושלים, של נופי ארץ ישראל, של הטבע של ארץ ישראל, וזה מאפיין מאוד מאוד גדול של תל אביב בשנות ה-20. ופה רגע... ופה אולי אני אגיד כמה מילים רגע על אדריכלות ובנייה בתל אביב. הסגנון הראשון שהבנייה, אני חושב שבתל אביב שלפני קום המדינה יש שלושה סגנונות בנייה. החצי, החלק הזה הדרומי של רחוב אחד העם שאנחנו עוברים בו נקרא סגנון אקלקטי, לקטני, אני מיד ארחיב מה זה, הוא המאפיין הגדול של תל אביב בשנות ה-20. החלק הצפוני של הרחוב זה סגנון הבינלאומי באו-האוס. הוא המאפיין... מה? אני לא... בוא תתקרב, אני לא מבין מה אתה אומר. לא, הוא אומר מי שרוצה להכנסת. אוקיי. זה כבר כל אחד שיקול עצמי מה הוא מחליט. אז ככה, תל אביב שנות ה-30, 40, לתל אביב של הסגנון הבינלאומי והבאו-האוס. אז אני רגע אני אעשה סדר. אגב, מצד ימין במקביל אלינו, אותה שדרת רוטשילד. אבל דווקא ברחוב הזה הרבה בתים מעניינים השתמרו. ברחוב רוטשילד צצו המון מגדלים. אז ככה, הסגנון הראשון שבונים בו בתל אביב, אחוזת בית נבנית בו, נקרא הסגנון הארץ ישראלי. יש שני מבנים בארץ שהם שיא הפאר של הסגנון. אחד, גימנסיה הרצליה שכבר לא איתנו, והשני זה המבנה של הטכניון הישן בחיפה. זה סגנון שבעצם מבטא את הרעיון של אנשי עלייה הראשונה, לא שנייה, תחילת שלישית, להשתלב במרחב הארץ ישראלי, הערבי. הדוגמה הבולטת זה השומר, זה לבוש ערבי למשל. זה משלב בנייה של אירופה לבין בנייה מהמזרח. שתות מחודדות, כיפות אבן, שיניים כאלה. מי שמכה עוד פעם, אבל הם כבר מאחורינו ולא נשארו בתל אביב הרבה בתים כאלה. זה כמדומני רחוב מה זה, ופה אנחנו נפלא. זה אגב ביתו של יהושע חנה רבניצקי, היום באמת וילה מאוד מיוחדת, אבל אנחנו פה ברחוב מה זה פונים שמאלה לעצירה קלה. בכלל, רחוב מה זה, זה נקרא על שם הרב של מוסקבה. יעקב, נכון, מזרע אהרון הכהן, יעקב מה זה? בשעתו הוא דמות מפורסמת, הוא עומד בגאווה מול משפטי עלילת דם, אני לא אכנס לזה משפט בייליס, אבל היום הוא האיש, השם, שימו רב רגע לשלט מצד ימין, אנחנו הולכים לדבר עליו. היום האיש לא מוכר, ובגיעה התל אביבית, הכינוי של הרחוב הזה זה רחוב מה? לא משנה. זה השוהדה. אוקיי, לא הבנתי את הכוונה. שוהדה, מה? הבנתי. טוב. אז מי שיכול לשבת, פשוט אני לא רוצה לשבת צמוד מדי לבניין, אחרת השכנים יגיבו לא בטוב. אז בואו תנסו אולי אפילו קצת פה בשביל הזה שמוליך למגדל המים. לצערי בשנים האחרונות, בגלל כל מיני ונדליסטים ורעש, אז הוא חסום. אבל בואו תנסו להתפרס בשביל הזה לאיפה שעידו הולך. יש שם עוד מקום ללא מעט אנשים. בטריבונה, כן. שנייה אחת. רגע אחד. קודם כל אני אגיד מילה רגע על הספרים שאני מחזיק. אחד מהם זה סיכומו של דבר, האוטוביוגרפיה של שמיר שהוא כתב ב-94.
אומרים שהוא כתב אותה בסגנון יבש, הפוך מאוד מהספר מלא הפאתוס של בגין המרד. אני לא יודע, קשה להסכים, אני מרגיש שכל מילה שהוא כותב, הבחנות חדות ומדויקות. הספר הזה הוא ספר חדש, לא זול, ממש לא, נקרא לחי בעין המצלמה, הרבה מאוד תמונות נדירות של הלחי, ואני ככה רוצה, רגע, אני אתחיל משמיר, ואני אמשיך למה שקורה פה בעצם. אני רק שנייה אחת. טוב, אז ככה. אתם זוכרים שאני דיברתי על שמיר הבריחה הראשונה שלו, ממזרה? יחד עם גלעדי, האיש שמוצא... הם לא היו תקינות, אבל כן, אז ככה. אז דבר ראשון, האיש שעוזר להם לברוח, מבריח אותם לתל אביב, זה ירחמיאל אהרונסון. הכינוי בלחי לא יודעים שמות, בלחי יודעים כינויים מחתרתיים. שמיר הוא כידוע מיכאל, מור ילין הוא גרע, שי בולדד, ואלישע אהרונסון הוא ירחמיאל. אז... קשור לאהרונסונים שזכרנו? לא שידוע לי. הבנה שרצח את הלורד מוין, קשור לבנאים המפורסמים? את הווילקין. לא, אין קשר. הם נראה לי מאזור פרס, והוא מאזור אחר בכלל של הגלובוס. אין קשר. אז ככה. אותו האיש שעוזר לשמיר לברוח ובורח איתו לתל אביב, לא גלעדי. ירחמיאל אהרונסון, שמיר נותן לו תפקיד. אתה נהיה איש הלוגיסטיקה של הלחי. אתה הלוחמים שבורחים, אתה מספק דירות מקלט, אתה מספק להם מסתור, אתה מספק מזון, אתה מספק כסף. למה זה סתם חרת את אותם? כי הוא לקח משהו לבריד, יאללה, תמשיך. כן. אתה יכול בבקשה לעזוב אותנו, אתה מפריע לנו. וכאן הלחי משלם מחיר מאוד כבד. אותו חברו הטוב של שמיר, חברו אהוב ליבו, נלכד כאן על ידי הבריטים, הם עוקבים אחריו. לרוע מזל, האקדח הנוקר שלו שבור, הוא מנסה פה ברחוב מזה 33 לברוח לגג, לצערו הגג נעול, ובחדר המדרגות הכדורים של הבריטים משיגים אותו. אפילו לא יודעים מי זה הבן אדם הזה מרוב החשאיות של המחתרת. ירחמיאל אתה מדבר? כן, ירחמיאל. באותו לילה הוא נקבר בנחלת יצחק ליד יאיר שטרן תחת השם אברהם בן אברהם. כי לא, רק אחרי כמה שנים, וככה מתגשם בעצם, זה נכון גם להלוויה של יאיר, כן? אם ניפול תוך חיילים אלמונים, בערים, בכפרים, יגברונו בלילה בלילה. במקומנו יבואו אלפי אחרים לכבוש ולנקום עדי עד. האמת היא שאולי אני אשמיע את השיר ברמקול. אני מצאתי לא מזמן ביצוע שהוא מאוד חדשני, אבל ברמה אישית הוא קצת כובש לי את הלב, דווקא בגלל החדשנות של הביצוע רגע, של חיילים אלמונים, ואולי רגע אני אנצל את ההזדמנות להשמיע אותו בקול. שנייה אחת, זה החיבור, לא, זה החיבור, רגע. זה נראה לי החיבור לטלפון. לא, גם לא, שנייה. למישהו אולי יש פה רמקול? אתה יכול לשים אותו, אתה נותן ליד הפרומית, נשמע? אני אשמיע אותו, כן. תשים אותו פה, תניח. כן, אז רגע. תביא לי את התווים, אני אשאיר. אין צורך. וכמובן, אני חושב ששמיר מאבד פה בעצם את אחד החברים... שנייה אחת, הנה. קצת הוא, ממש ביצוע חדשני. מצליחים לשמוע? כמובן זה בלי שני בתים הלחן, גם את הלחן כותב שטרן עצמו, לא רק את המילים. חיילים אלמונים
נמליץ על מוות, כולנו גויסנו לכל החיים, מישוע משחרר רק המוות, בימים אדומים של פרעות ודמים, בלילות השחורים של ייאוש, בערים, בכפרים, דגלינו נרים, ועליו הגנה וכיבוש. כהמון עבדים, כדי לשפוך בנחר את דמנו, רצוננו להיות לעולם בני חורים, חלומנו למות בעד ארצנו, בימים אדומים של פרעות ודמים, בלילות השחורים של ייאוש, בערים בכפרים את דגלינו נרים, ועליו הגנה החדשני, הרוקיסטי הזה, יש לו... מביא איתו משהו חדש ומיוחד לשיר. אנחנו ניפול ברחובות, בבתים, יקברונו בלילה בלט, במקומנו יבואו אלפי אחרים, ללחום ולכבוש עד היד. טוב, אז אני אסיף. שיר פחות קשוח. יש בזה משהו. שיר רך. כן, יש בזה, לא חשבתי על זה, זו פרשנות מאוד יפה. אז ככה, אז אני חושב שהסיפור של יחמיאל אהרונסון אלישע ככה משקף את המחיר שהלכי שילם, ומחיר לא פשוט, 125 או 126 תופלים, עם שטרן או בלעדיו, מתוך ארגון של כמה מאות חברים. אחד מחבריו הכי אהובים והכי הכי קרובים של שמיר, השנה היא 44, אבל אני חוזר לשמיר של 48, שמיר חוזר לארץ ישראל, משתלב מחדש בהנהגה של הלכי. הדבר, הפעולה הכי משמעותית שלו, אם ישאלו אותו, הוא לא הודה בזה, הוא אמר, לא התנגדתי, אבל בוא נהיה כנים, הוא זה שעומד מאחוריה. בוודאי. בעיצומה של מלחמת העצמאות, תקופת קצת אחרי בין ההפוגות לבין המבצעים, דני או... לפני ברנדוט, הוא מגיע 6 ימים אחרי 15 במאי. כן, ב-20 למאי. וגם מתי ההחלטה של הלכי תיכנס לחטיבה 8? אני לא יודע בדיוק, אבל אני אגיד את זה ככה. 90% מהלכי משתלבים בצה"ל, חוץ מהלכי בירושלים. הלכי בירושלים ממשיך לפעול באופן עצמאי. הלכי מתפרק לגמרי, זאת אומרת, הגיעו למטרה, נגמר... רגע, הלכי עוד לא מתפרק. חוץ מירושלים שזה... הלכי עדיין לא מתפרק. כמו שהפלמ"ח לא מתפרק, והאצ"ל לא באמת מתפרק, הכל עדיין במעבר כזה. עוד מעט נגיע אגב לכיכר הבימה, בסוף רחוב אחד העם, סוף, לא, אמצע יוני נערכת שם ההשבעה של צה"ל, ועוד אירוע בהתחלת 49 שקשור לשמיר. זה קצת סמלי שבהתחלה של רחוב רוטשילד, הבית שבו הוכרזה המדינה, ובסופו הבית, המקום שהייתה ההשבעה של צה"ל. אז הסיפור של רוזן ברנדוט, אחיינו של מלך שוודיה,
הוא מובא כתור המתווך של האום בין ישראל לארצות ערב, אבל האם זה מתווך? בהחלט לא. כנראה מדובר על בן אדם שהוא שונא את ישראל, בן אדם שרוצה לפגוע, להחליש אותה, והמעשים והדברים שהוא מוביל הם מראים שזה זה. מה שהוא מציע שישראל, שרגע לפני זה שחררה את הנגב במבצע יואב, תוותר עליו, שישראל תוותר על ירושלים והיא תעבור להיות בסגנון בינלאומי, לא יודע מה משלושתם הנורא מכל, כל אחד להחזיר את כל הפליטים הערבים לבתינו, לבתיהם, ומרכז הלח"י מבינים החלטה, האיש הזה מסוכן, האיש הזה מסוכן למדינת ישראל. והמשימה, אנשי לח"י, וכאן אני עוד פעם אני אכניס לתמונה את יהושע כהן, מתנגשים בברנדוט, בו, בנהגו, במרכז ירושלים, לא בדיוק במרכז רחוב הפלמח בשכונת קטמון. לא, הפלמח... לא, הפלמח בקטמון בוודאות, אני בכל זאת, אני חיפאי אבל גרתי כמה שנים טובות בירושלים. כן, כן, כן. התגובה של בן גוריון היא אולי חסרת פרופורציה, אולי כן, לא. זה חודש היה? זה היה ספטמבר, ספטמבר, אני לא זוכר, אמצע ספטמבר, ברח לי מהראש תאריך מדויק. בוא נגיד שאם ארגון שחזית המולדת, ארגון שנקרא חזית המולדת, עומד מאחורי המעשה, לכולם ברור שזה הלח"י, ואם זה הלח"י, שמיר לום אומר, לא התנגדתי, אבל בוא נהיה כנים, מי אם לא הוא יכול לעמוד מאחורי זה? הלח"י מוכרז כארגון טרור, אנשיו מוצאים מחוץ לחוק, נתן מור ילין נאסר, מתתיהו שמולביץ' נאסר, אפילו אותו יוסף אבו גוש נאצר ביחד עם אנשי הלח"י, אלדד נאצר, גם נגד שמיר צו מאסר, ועד היום לא ברור, הוא לא נאסר. הוא מצליח, או שהוא מצליח להתחבא, או שהוא נשאר חופשי, אבל כנראה שלכמה חודשים, לא שהיה בפרופיל כזה גבוה, אבל הוא מוריד פרופיל. ועכשיו, מה שאני אעשה, עוד משהו. אנחנו נלך פה, נחזור לאחד העם, נעבור את הכביש בסוף הרחוב, ונלך לכיכר הבימה. שם יהיה החלק השני. עוד רגע. אנחנו לא היינו בתחנת השידור של... לצערנו. אז פה הייתה תחנת האיפות המרכזית של ההגנה. יש פה בית שכתוב עליו ששם היה, הבית פה בפינת הרחוב, אז אני לא יודע. לא, המגדל. המגדל, כן, מגדל המים, אבל שוב, אני לא יודע, אני לא היסטוריון, הבית פה בפינת הרחוב כתוב עליו שזה היה שם. אבל אני רוצה שנייה לסטות מהלח"י ושמיר, ראיתם את הווילה היפה פה בצד הרחוב? ואת השלט עליה? היום אף אחד לא יודע מי זה רבניצקי, אבל בינואר הקרוב, ואני מתכנן להוציא כמה סיורים, יהיה יום הולדת 150 למשורר הלאומי חיים נחמן ביאליק, בתשיעי לינואר, אני לא זוכר את התאריך העברי, ואם לא היה את אותו רבניצקי, לא היה ביאליק. פחות סופר, יותר עיתונאי, יותר עורך ספרותי, שנת 1891, הוא מגלה משורר צעיר בשם חיים נחמן ביאליק, בן 18, הוא מביא לו את השיר אל הציפור, הוא מטפח אותו כל השנים, ביאליק אומר, האיש הזה לימד אותי לעבוד, האיש הזה לימד אותי לכתוב בצורה מסודרת, בשנים שהיה קשה לי הוא הכריח אותי לכתוב שירים, 1901 הוא יקים ועמוד עשרות שנים בראש הוצאת דביר, שנראה לי שקיימת עד היום, והיא מוציאה את כתבי ביאליק, ביחד הם יוציאו יצירת ככה, את היצירה הגדולה, ספר האגדה, ספר שמלכד בצורה יותר כזאת קריאה וקלה את המיטב האגדות מהמדרשים, מהגמרא, ואין ספק יצירת מופת, ולא במקרה הם גם לא רחוק מפה בבית הקברות טרומפלדור, הם קבורים זה לצד זה, אז ככה... כל שבת, עונג שבת. זה כבר סיור אחר. זה כבר סיור אחר שיוקדש לביאליק, ואם תמתם על הדרך איפה היה הבית של צ'רניחובסקי, עוד מעט נעבור לידו.
אבל תנו לי רגע חצי דקה לגן. יש את הסגנון הבינלאומי. בשנות ה-20 תל אביב מתאפיין בסגנון שנקרא אקלקטי. אגב, מוצאים אותו גם לא מעט בירושלים. אקלקט זה לעשות בתים מאוד מקושטים, בונים. אומרים שבהומורים יש את תל אביב העיר הלבנה, אז תל אביב של שנות ה-20 זאת העיר האדומה, בגלל הצבעון של הבתים. זה לחבר המון סגנונות. אם זה הסגנונות של אירופה, סגנון יווני, רומאי, רנסנס, אם זה סגנונות ערבים, אם זה סגנונות מהמזרח הרחוק, כמו למשל בית הפגוד הקרוב לפה, אם זה מספרד המוסלמית, אם זה הכל מהכל, הם נקראים בתי חלומות. כל אחד מדגיש את היכולות, את האמצעים שלו, את היכולות הכלכליות. ובשנות ה-30, ועכשיו אנחנו נכנסנו לתל אביב של שנות ה-30 ואילך, לסגנון הבינלאומי שאנחנו קוראים לו הרבה פעמים בטעות הבאו-האוס. אז אני אעשה סדר. קודם כל, באו-האוס זה שם של בית ספר שקם ב-1919 בגרמניה. המטרה שלו זה למצוא שיכון מהיר, זול, טוב, גם בגלל ההרס של המלחמה, וגם להמוני הפועלים שעוברים מהכפר אל העיר. ויש לו, אני חושב, שני רעיונות. דרך אגב, יש פה בית ספר ובית מדרש של חסידי בלז. כן, האדמור מבלז, כנראה זה מתקשר, אחד הסיורים האחרונים שהייתם פה, גר פה. פה סיימנו. פה סיימתם, כן, אז אתם רואים דברים מסיורים שונים מתקשרים אחד לשני. אמרתי, הרבה רבנים ואדמורים מרגישים שנוח להם בתל אביב של שנות ה-20-30. כנסיות. כן, אין להם ממש הסבר, אומרים, אין פה מסגדים וכנסיות. אז ככה. אז אותו בית ספר באו-האוס, כנראה זה בא ממילה גרמנית שמשמעותה צריף פועלים, זה בית ספר שהוא מוציא איתו סגנונות, גם אדריכלות, גם ריהוט. הוא שם לא את היופי במרכז, אלא את הצרים של האדם במרכז, הנוחות, הפשטות. הוא אומר, הבית ספר אומר פחות ויותר, בלי קיץ' ובלי רחוב שנקין. שנקין אחד המייסדים של העיר, אני אזכיר אותו עוד רחוב שידוע כתור רחוב של בליינים. כשנהיה ברחוב חיסין, אני אזכיר את השם של הרחוב בהקשר משעשע. אז כמו שאמרנו, הנוחות, הפשטות, קווים פשוטים, נקיים, בלי מה שהיינו קוראים לו בשפה של ימינו קיץ', פלצנות. ב-33 הבית ספר נסגר בגרמניה. נאצים קוראים לו בית ספר לאדריכלות קומוניסטית, והרבה מהאנשים שלו מתפזרים בכל העולם. המייסד של הבית ספר עובד לתותרית, אבל בין השאר קבוצה מגרמניה, והם מביאים איתם את הסגנון הזה לארץ ישראל, תוך התאמות מקומיות, למשל המרפסות. כדי שאנשים יוכלו לשבת בערב עם הבריזה, עם רוח שבאה מהים, לענות מהם. זה מאוד מתחבר לארץ ישראל הסוציאליסטית, הפועלית של שנות ה-30 וה-40, והרבה פעמים אדריכלות, אידיאולוגיה, פוליטיקה, כל הזמן יש חיבור ביניהם. והמהנדס של תל אביב, יעקב בן סירה, הוא מתלהב. הוא עושה סגנונות בתים מתים בתל אביב, הוא אומר, רק הסגנון הבינלאומי. אז למה בעצם תל אביב היא כל כך מרכזית בסגנון הזה? אז יש שתי סיבות. קודם כל, הרבה מהבנייה, אגב, בסגנון הזה נבנתה גם שכונת אדר בחיפה, ושכונת רחביה בירושלים, והרבה בתים בודדים בכל מיני מקומות. באירופה הרבה מהבניינים נהרסו
במלחמת העולם השנייה. בתל אביב השתמרו אלפי בתים, רחובות שלמים, שכונות שלמות, ובאמת ב-2003 ארגון אונסקו, ארגון התרבות, המדע, האומנות של האום שמדי פעם עושה בעיות בישראל, הכריז על תל אביב העיר הלבנה, ונראה לי שהצבע אומר הכל, כתור אתר מורשת עולמית. השלט הזה, אני אגיד בקצרה, מראה שזה הבית של המשוררת אנדה אמיר פינקרפלד ואחי האדריכל יעקב פינקרפלד, שהוא גם נהרג בזה שחייל ירדני ירה על כנס ארכיאולוגים ברמת רחל. אבל זה, אני אעצור שנייה, למרות שזה לא קשור ישירות לסיור שלנו, בבניין שבאחד העם 89 גר ויצר המשורר, המתרגם והרופא שאול צ'רניחובסקי, והוא גר פה את ה-13-15 שנה האחרונות לחייו. הוא עלה לארץ סוף שנות ה-20, התחלת שנות ה-90. אנחנו מכירים אותו כתור האיש על ה-50 שקל. בתל אביב הוא עבד לפרנסתו כתור רופא בבתי הספר בעיר, אבל מאחר... אני רוצה להגיד כמה דברים פיקנטיים על צ'רניחובסקי, אבל אני אעשה אותם תוך כדי הליכה. קודם כל, לנו למדריכי הטיולים יש לנו בדיחה על השטרות החדשים. השטר של ה-200, האלתרמן, אנחנו קוראים לו האלתרמני, מאני כסף. ה-100 שקל עם לאה גולדברג, אנחנו קוראים לו לאה שקל או 100 גולדברג. צ'רניחובסקי 50, אנחנו קוראים לו שטרניחובסקי. ב-20 עם רחל המשוררת, אנחנו קוראים לו או רחל המשנוררת, או רחל המרוששת, או רחל המרשרשת. אז זה עד כאן הבדיחה על השטרות. למה לאה זה 100 ורחל זה 20? שלא החליפו את רחל בלאה. יפה, זה לא הכרתי. מישהו סיפר לי פה בדיחה, למה רחל לאה 100 ורחל 20? כדי שלא יחליפו את רחל בלאה. אהבתי. אוי, רגע, המדונה, כי אני חשובה, היא יקרה. משהו פיקנטי על צ'רניחובסקי, תראו, הוא אין ספק שהוא לאחד המשוררים הכי חשובים בתרבות העברית. אין ספק שהוא בזמנו אפילו מספר 2 אחרי ביאליק. למרות שאני הייתי שם את האלתרמן במקום הראשון, אבל בסדר. אני חיפאי, ובבית הקברות הנוצרי בחיפה קבורה אשתו של שאול צ'רניחובסקי. כן, כן, אשתו הנוצריה סרבה להתגייר, היא לא ידעה עברית, היא מעולם לא קראה ולו יצירה. מרוסיה, צ'רניחובסקי היה נשוי לנוצריה, הוא לא רצה להיפרד ממנה, היא סרבה להתגייר, מעולם לא למדה עברית, מעולם לא קראה אף אחת מהיצירות של בעלה. אחרי מותו היא עברה עם ביתה. אנחנו פה עוברים את הכביש והולכים ימינה לכיכר הבימה. מה שעוד, הבת של צ'רניחובסקי, אנחנו עוברים את הכביש ימינה ואז עוד פעם חוצים את הכביש ומתיישבים ברחבה הגדולה של הבימה. הבת של צ'רניחובסקי התחתנה עם מהנדס יהודי מחיפה ונאלצה לעבור גיור, והיא עברה אותו להלכה. והאישה של צ'רניחובסקי, כי לא נחשבה יהודייה, והאישה נגברה בבית הקברות הנוצרי האורתודוקסי בחיפה. אבל מי הקבורים בבית הקברות הנוצרי האורתודוקסי בחיפה? ערבים. מצבה בודדת ברוסית, בלב מלא מצבות של ערבים, שהן בערבית. שפה שהיא בוודאי ובוודאי לא ידעה אפילו מילה אחת ממנה. צ'רניחובסקי עצמו קבור פה בתל אביב. ותחזור משהו אחד, אחרי שהוא נפטר, איפה משפט? אשתו וביתו עוברות לחיפה. ביתו מתחתנת עם מהנדס יהודי מחיפה בשם וילנסקי. משהו נפל לי, לא? היא עוברת גיור להלכה כדי שהם יוכלו להתחתן.
האמא נשארת נוצריה ונגברת בבית הקברות, הבת נגברת בבית הקברות היהודי של חיפה, והאבא, האמא נגברת בבית הקברות הערבי נוצרי של חיפה. איזו דרמה. טוב, וואו, עברנו יפה את רחוב אחד העם. אפילו אנחנו מצב טוב עם הזמן. כן? טוב, אנחנו פה ברחבה, איפה שיש צל. פה אני רואה לא מעט צל. צל? טוב, האמת היא שכבר ערב, זה פחות משנה. בואו ננסה איפשהו פה במדרגות אולי. אפשר, אתה יכול לראות שם על הגבעה. בואו נראה איפה יהיה הכי טוב לנו. נראה לי שבאמת אתה... ננסה פה אולי באמת על הגבעה הזאת. וזאת התחנה לפני האחרונה שלנו. כמובן שבן גוריון ומפאי זוכים, אבל צצה עם מנדט מפלגה מוזרה. נקראת רשימת הלוחמים. הלח"י מקים מפלגה וזוכה למנדט אחד. בראש הרשימה עומד עם יהודאינו נתן מורי ילין, מספר בכלא. אם תסתכלו, מספר 2 בכלא, מספר 4 גאולה כהן בכלא, מספר 6 יוסף אבו גוש בכלא, מספר 10 ואחרון ישראל שייב אלדד בכלא. כן, אחרי פרשת ברנדוט. שמיר מודה, הסיבה האמיתית שהקמנו מפלגה היא כדי להוציא את החברים שלנו מהכלא. יש שיגידו, שהרגישו שעדיין לא הגיע זמנם לרדת מבמת ההיסטוריה, ובמקרה של שמיר הוא צודק. שמיר לא מתלהב דווקא להיכנס לפוליטיקה, הוא לא מופיע ברשימת המפלגה, הוא מסתפק בתפקיד מזכיר סניף תל אביב של המפלגה. הלח"י, לפי המערך של משרד החינוך שבניתי הרבה מהסיור דרכו, פה הייתה הבימה קצת נראה קצת אחרת, אני אראה תמונה, בלי כל הזכוכיות. שנייה, נקטע לי חוט המחשבה. באיזה מקום אחר נכתב שזה היה ברמת גן, אבל זה פחות חשוב. הלח"י יוצא מהמחתרת, נערכת ועידת היסוד של המפלגה. מפלגת רשימת הלוחמים. ולראשונה אנשי הלח"י מגלים שלאנשים יש שמות אחד לשני, לא רק כינויים מחתרתיים. לח"י תל אביב מכירים את לח"י ירושלים ואלה את חיפה, עד אז הכל תאים קטנים וחשאים שעובדים תחת מרכז אחד. ובואו אני אראה כמה תמונות מהתקופה. מה זאת אומרת עליהם אידיאולוגיה שהם היו בכלל לא אוסף של קצוות? אז בדיוק, אז שמיר להוציא את החברים מהכלא ורצון להשפיע, אבל אתה צודק, תוך זמן קצר המפלגה מתפוצצת, מתרקת בגלל אותם חילוקי הדעות. מה שהתאים לתקופת המאבק בבריטים לתקופה של מדינת ישראל. אני צריך מישהו שקצת יעזור לי רגע להראות את התמונות. בואי דוע, הנושא כלים, הרבה יותר מנושא כלים. תעבר אותנו רק לבימה. כן, מיד, בסדר? אז זאת הוועידה של המפלגה. הנה, אז בוא, תאיר, הנואם הוא אלדד, האיש הקטן בצד עם השפם זה שמיר. גאולה כהן נואמת, שמיר לידה. אני לא אראה את כל התמונות. אז זהו, הם משתחררים. בן גוריון נותן חנינה. גם בגלל הבחירות מתקבלת חנינה. אבל יותר מזה, האיש שרה הוא לא מוצא את המקום של דרום הלב. נאי מייסדי קיבוץ בן גוריון הופך מהדרך של בן גוריון אותו חברו טוב, ואם יש משהו משותף לבן גוריון ושמיר ושתיים שניהם זה הרבה להם משותף גם לנו ללכת. אני נראה מה
מאבטחים אוהבים את זה, כנראה שלא, ויהושע הכי טוב של בן גוריון וחברו הטוב להליכות במדבר. אז אחד הדברים המובנים, אזכרות לחללי הלחי, זה בבית הקברות בחיפה, לחללי התקפה על הרכבת, חלקכם הייתם איתי שמה, חיפה, אני אדלג, וכמובן אזכרות ראשונות פומביות, שנה אחרי שנה אחרי שנה ליאיר שטרן. הנה, רגע. בתמונה ליד הזר, כמובן, משמאל שמיר, באמצע מור ילין, מימין אלדד. באחת ההזכרות גם בראשון, הזכרה הראשונה, עומד איתם ילד בן 7, ילד שנקרא על שם אביו, אבל מעולם לא פגש אותו. יאיר שטרן הבן, היום הוא בן 80 כבר, לימים מנהל הטלוויזיה הישראלית, עם גאולה כהן. וכמובן, שמיר יתמיד באזכרות ליאיר שנה אחרי שנה אחרי שנה, כל עוד מצב בריאותו מאפשר לו את זה. אז ככה, הרשימה, אני אראה גם רגע קצת סיסמאות שלה, רגע, שנייה אחת, בואו אולי אני אראה קצת כרזות שלה, בואו נראה מהתקופה, רגע. הלוחמים, באמצע כמובן לחי, בתי הסוהר ללוחמי חירות אינם שוברים את הלוחמים, הם שוברים את החירות, הצביעו בעד תת וו, דרך אגב אין לי מושג למה. אחורה. רגע, הנה אחורה, בואו נראה עוד קצת. רשימת הלוחמים על כיסא זה יישב ראש ממשלה עברי, אקו? רמז למי שקלה אותם בכלא אקו, ועל כיסא זה יישב הלוחם העברי, הצביעו בעד פרידמן ילין, רשימת הלוחמים. אבל אמרנו, הלחי זה אנשים כל כך שונים מהשנים. מתחילים פילוגים. בצד אחד יש את ישראל שייב, אלדד, האידיאולוג, הוא רוצה מפלגה יהודית, מסורתית, הוא מדבר על גבולות ההבטחה, הוא גאולה כהן מצטרפת אליו, עוד כמה אנשים. מצד שמאל, נתן מור ילין ובאופן מפתיע דווקא שמיר, הם מצד אחד יותר פרגמטיים, אבל הם דווקא מגלים אהדה לברית המועצות בתקופה הזאת. שמיר תוך זמן קצר נעצר שם, ונתן מור ילין שובר בכל הכוח. הם רואים, בדרך אגב, בדומה להרבה אנשי שמאל, לא רק ימין, כן? ברית המועצות, את עולם המחר, במצע, בהשפעת פרידמן. אנחנו אוסרים מלחמה לא רק נגד האימפריאליזם הבריטי, נגד כל סוגי האימפריאליזם בעולם. תוך זמן קצר, הקרע. נתן מור ילין וחבריו עוזבים את המפלגה. הוא עומד, הוא נחשב באותם שנים אפילו בשביל בגין, ואפילו בשביל שמיר הוא נחשב קיצוני. הוא עומד בראש כתב עת 15 שנה שנקרא סולם. לימים הוא לא יצליח להיבחר לכנסת, הבן שלו, תת אלוף אריה אלדד, כעבור עשרות שנים דווקא כן. אוקיי, ישראל שייב לוקח את הכינוי המחתרתי שלו אלדד והופך אותו לשם המשפחה שלו. הבן המפורסם שלו הוא אריה אלדד, תת אלוף, רופא, פרופסור, חבר כנסת. פרידמן ילין, אוקיי, הבן של שמיר יקרא יאיר, על שם יאיר שטרן, והבן של פרידמן נקרא אלישע, על שם ירחמיאל אהרונסון. מקווה שעשיתי סדר, וממש מלחמות פנימיות בתוך המפלגה. באחד הימים עולה קריאה מבית משפחת שמיר ברחוב חיסין 13. אנחנו נהיה שם עוד כמה דקות. הצילו את ילדינו. אנשים שמתנגדים לשמיר וילין באופן אירוני, הם שורפים לו את הדלת של הבית, כמעט שורפים לשמיר את הדירה, וכמעט אותו עצמו ביחד עם אשתו וילדיו, אילולי עזרת השכנים.
אנחנו לא יודעים מי עשה את זה, אבל כל אחד יישאר את זה לעצמו. המפלגה מתפרקת, שמיר מתרחק מהפוליטיקה, והבעיה שלו, כמו בעייתם של אנשי האצ"ל, כמו אנשי הלח"י, איך אנחנו יוצאים מהחיים של המחתרת, חשאיות, לפומביות, ויותר מזה, בן גוריון, אפשר להגיד עליו הרבה דברים טובים, אבל בוא נגיד בכנות, לא רק הוא היה קשה לחבריו, והוא היה קשה גם מאוד ליריביו. מי שלא היה לו את הפנקס האדום של ההסתדרות, לא מוצא עבודה באותם שנים. אני, כשהייתי תלמיד בשיעור אזרחות בבית ספר, למדנו בגץ. ישראל אלדד מקבל עבודה כתור מורה לתנ"ך. בן גוריון, שלמרות שיש לו דברים חשובים ברומו של עולם, נותן הוראה למנהלי בית הספר. אתם מפטרים אותו, וזה מה שקורה. שי בלדד מגיש בגץ ומנצח. אני לא יודע מה קורה הלאה. שמיר מנסה את מזלו, המנהלת חשבונות, מה שהוא עבד בזה 15 שנה לפני, לא נראה לו. הוא מנסה להיות מנהל בתי קולנוע, הוא מנסה להתקבל במשרד מבקר המדינה, אומרים לו, לאור העבר שלך, אנחנו לא סומכים עליך, אולי יש כאן מעורבות של בן גוריון, אולי לא. הוא מנסה לעבוד עם אנשים לח"י, חברה פרטית, עבודות בנייה, הובלה, אפר, אבל לא מאוד הולך לו כלכלית. שנים של משבר כלכלי והעדיפות באה לסולל בונה וחברות שהן יותר מיינסטרים, פחות אנשים פרטיים. ו-1955 קורה משהו. אחד מאנשי הלח"י מתקבל למוסד, ברח לי השם מהראש, והוא אומר לאייסר הראל, המקים המיתולוגי של המוסד, השבת, האיש שמקים את שירותי הביטחון של מדינת ישראל, בואו ניקח את שמיר ועוד אנשי לח"י. והאמת היא שאייסר הראל ממש זורם עם זה. יש לזה כמה סיבות. א', אחת היא אולי, אני לא יודע, זה הכל השערות, כן? אחת היא קשורה ליעקב חירותי שנפטר לפני כמה ימים. איש הלח"י. בשנים הראשונות של אנשים שהם יוצאי לח"י עושים בלגנים. למשל אנשי הפלג החילוני קיצוני השמאלי של הלח"י, כמו עמוס קינן, שורפים את הדלת של שר התחבורה פינקס. ופצצות, כן? בגלל שהוא מורה על השבתת הרכבים בשבת. אמרתי, זה מדהים, בלח"י יש הוא שם פצצות, לא, נכון, צורב זה שמיר, השר עצמו נפטר מהתקף לב כעבור כמה שבועות. רק עצור שנייה. יש סרט על פינקס ביד בנים, בבית יד לבנים פה בתל אביב בשעה 7:30, ואחר כך פאנל גדול. מאיזה יום? יום שלישי השבוע, עוד יומיים. אני מאוד רוצה להגיע, אבל... טוב, אז ככה. איש חירותי שם פצצה על רקע הרדיפות של היהודים בברית המועצות, שם פצצה בשגרירות הרוסית, פה ברחוב רוטשילד. יעקב חירותי, איש הלח"י, שם פצצה בשגרירות הרוסית, פוצעת את אשת השגריר, היא מביאה לניתוק לכמה שבועות ליחסים עם ברית המועצות. טענה ראשונה אומרת שאייסר הראל אומר, אנשי המחתרת, למה שאני לא, דרך המוסד, אני אשלוט ואני אפקח עליהם, שלא יעשו בעיות. דבר שני, הוא מסתכל על שמיר, הוא אומר, זה החומר האנושי שאנחנו צריכים, העצבי ברזל, האיפוק, הסודיות, החשאיות, הניסיון שלו בלהפעיל סוכנים, זה החומר האנושי שאני צריך, נוצרת כימיה. אנחנו נחליף לך רגע. אוקיי. אנחנו נחליף לך, יכול להיות שזה יתעייף. אתה מדבר הרבה היום. כן, בוא נראה עכשיו. ושהוא יודע צרפתית טוב, שכחת. הוא באמת יושב חלק מהשנים האלה, הוא מפעיל את המוסד באירופה, הוא יושב בפריז, והזיקה של השפה ולתרבות היא משחקת תפקיד. יש כאלה שאומרים... באפריקה ג'יבוטי? ג'יבוטי, כן, אז מושבה צרפתית. יש כאלה אומרים שבכלל השמאל משמאל לבן גוריון זה מה שהפחיד. שנייה. הימין הפסיק להפחיד אותו. דקה. נכון. אוקיי,
ויש הסבר רביעי למה הוא לקח את שמיר. הכל יכול להיות נכון ולא נכון. ב-54, בגלל העסק ביש ופרישה של הרבה אנשים במוסד, נוצר מחסור בכוח אדם במוסד. שמיר במוסד הוא לא טוב, הוא לא מספר, די מובן למה. מה שאנחנו יודעים, הוא עומד מפקד יחידה של של המוסד בשם המפרט. היא זאת שמפעילה בעצם את המוסד באירופה וברחבי העולם. הוא לא מספר, אבל קורים דברים דרמטיים, גם שינויים. מאבק מול מדענים גרמנים שפועלים במצרים, והוא מנסה לסכל את הפעילות שלהם. חטיפת אייכמן מארגנטינה לישראל, פרשת הילד יוסה לשום אחר, מי שמכיר מכיר. אלי כהן בספר 50 שנה למדינה, שמיר הוא זה שכותב את הדברים לזכרו של כהן. טוב. ב-65... רצח שקולה מרוקאי. מה? לא, לא, לא קשור, לא קשור בתקופה שאחרי שמיר. אין קשר, אין קשר. זה שנות ה-70. ב-65, שמיר עוזב את המוסד. הוא עובד טוב עם מייסר הראל, עם מאיר עמית לא טוב לו. הוא עובד כמה שנים כתור מנהל מפעלי גומי. ואז ב-1970 הוא מתחבר מחדש למנחם בגין. הוא כותב דברים בביוגרפיה שלו על מנחם בגין שאנחנו הפכים, אני איש הסוד, הסתר, בגין איש הנאומים והלהט והמונים ושכולם, אני לא מבין איך בן אדם כזה היה מפקד מחתרת, הוא כותב עליו. לא משנה, הוא ממשיך. הוא מנהל מחלקת העלייה של מפלגת החירות, אחרי זה מנהל הארגון של המחלקה, הוא משכלל את הסניפים שלה, הוא מחבר בין ההנהלה לסניפים, הוא מחבר, מטפח צעירים שצמחו ברשויות המוניציפליות, בעיירות פיתוח, הוא נהיה יושב ראש ההנהלה של המפלגה להרבה שנים. 1973 הוא נבחר לכנסת, חבר ועדת חוץ וביטחון, חבר ועדת ביקורת המדינה. 77 כידוע המהפך, בגין אחרי עשרות שנים של שלטון העבודה נהיה ראש ממשלה, שמיר מתקדם, מספר 3 במפלגת החירות אחרי, בליכוד עצמו מספר 7 אחרי בגין וויצמן, אבל באופן מפתיע, ציפייה היא ששמיר יהיה שר בכיר, הוא ממנה אותו ליושב ראש הכנסת. ובשר שמיר, המשפחה שלו אומרת, זה לא מתאים לך, תסרב, החברים שלו אומרים, שמיר הוא בן אדם שאוהב לעבוד, תכלס, חשאיות, מה לא ולטקסים ולנאומים, אומרים שהסיבה היא שבגין היה לו לפני הבחירות התקף לב, ושמיר ניצל את לשנות את שיטת הרשימה, במקום ועדה מסדרת לבחירות במרכז המפלגה, לשביעיות, למרות שהוא כתב שהיום אני לא בטוח שזה היה דבר נכון. 94, כן? בגין כנראה זאת הסיבה שהוא לא ממנה אותו לתפקיד בכיר. זה נחשב אז תפקיד קבורה כזה, תפקיד סיום לפוליטיקאי, שמיר בן 62, אבל הוא דווקא מתחבר לתפקיד. קודם כל, הוא יושב הרבה בספריית הכנסת, הוא יושב ולומד תולדות הפרלמנטים בעולם, ומדעי המדינה, ואיך זה עובד. הוא לומד, עד אז הוא לא אנגלית בצורה טובה, הוא ימים ולילות יושב לאנגלית, הוא עושה מנוי לכל עיתון אנגלי שהוא רק יכול. וב-78 הסכמי קמפ דיוויד, ביקור סאדאת, נסיגה מסיני, שמיר מאוד מתנגד להסכם. בכלל, כל הדרך שלו, הרעיון המרכזי שלו, ארץ ישראל השלמה, מאוד קשה לו. שמיר הוא בקו של ממלכתיות ותקיפות כתור יושב ראש הכנסת. אם צריך לערך את סאדאת, הוא עושה את זה על הצד הטוב ביותר שהוא יכול. אם הוא בהסכם, הוא רוצה בהתחלה להתנגד, בסוף הוא נמנע, אוקיי? כי הוא בכל זאת כתור יושב ראש כנסת, לבייש ככה את הממשלה, באותה מידה הוא מאמין סדר זה סדר אצלו. לא מהכנסת את
אולה כהן, החברה שלו לפני זה ממחתרת הלך, הוא אומר, אצלי תהיה תרבות דיון במשכן, אצלי תרבות נימוס, לא משנה, יהיה מה שיהיה. ב-80, דיין מתפטר, ושמיר נכנס להיות שר החוץ. בכלל, של היום יש כאלה שאוהבים להציג את שמיר כמו האיש שלא עשה כלום, וזה כל כך, כל כך רחוק מהאמת. בוא, כתור שר חוץ כל הזמן בפעולה, ודברים שחלקם קשים לו, למשל, הוא מאוד, כל השנים, גם כתור ראש ממשלה, פועל להדק את הקשרים עם ארצות הברית. למרות חילוקי דעות, הוא יוצר קשרים מאוד חמים עם נשיא ארצות הברית רייגן ועם שרי חוץ שייג ושולץ. מה שלא יקרה עם ממשל בוש הבן, אני אדבר על זה אחר כך. הוא מנטל והוא מביא, הוא יוזם את הביקור הראשון של נשיא צרפת בישראל מטהרן. כמה שקשה לו נפשית. כל משפחתו הרי נרצחה בשואה, הוא פועל להדק את יחסי גרמן, הוא בונה מערכת ידידות עם שר החוץ הגרמני, הוא בונה מערכת יחסים עם שמידת וכל קאנצלרי גרמניה, למרות חילוקי דעות, כנראה הוא עוזר לסכל מכירת נשק גרמני לסעודיה, הוא מנסה לחדש את הקשרים עם אפריקה, זה הולך לאט לאט. הוא מנסה לבנות מחדש את הקשרים עם ברית המועצות. שכחתי להגיד משהו, גורל יהודי ברית המועצות זה משהו שיושב לו בלב כל השנים. בסוף שנות ה-60, לפני שהוא פוליטיקאי, הוא מקים עיתון מחתרתי שמיועד ליהודי ברית המועצות בשם הביתה. הוא פועל לחדש את הקשרים עם ברית המועצות, גם בשביל יהודי רוסיה, וגם בשביל מדינת ישראל, לחזק אותה. הוא יוצר מערכת יחסים בהתחלה עם שר החוץ הרוסי, גרומיקו, שאולי הוא היה שבעצם בהחלטה של האום, הוביל את התמיכה של רוסיה בהקמת מדינת ישראל, אחרי זה עם שר חוץ אחר, ובסוף הוא מצליח להיפגש עם גורבצ'וב, ולחדש את היחסים עם ברית המועצות, שהיו מנותק 20 שנה ועוד המון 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 עשייה. זה ממשיך, רק להביא דוגמה, כתור ראש ממשלה ושר חוץ, הוא מוביל לחידוש ובניית מערכת יחסים עם 3 מדינות בעולם. כל הגוש המזרחי, כל עם פולין, שזה לו מאוד קשה רגשית, אבל הוא מבקר שם, והוא יותר קשר, הוא מדבר עם האפיפיור בפולנית. הוא מבקר בעיירת מולדתו, כל גוש מזרח אירופה, סין, הודו, 83, מלחמת לבנון, הוא יוצא בזול מוועדת כאן, בשונה משרון, בגין מודיע, אני לא יכול עוד, אני פורש מראשות הממשלה, הבחירה, בחירות בן שמיר, ה-68, אדם כבר צעיר רק בקצת מבגין, לבין דוד לוי הצעיר, הנמרץ, אולי בן אדם ששרנו צופים לו אז ידמזיר, ולא, דווקא שמיר מצליח, אבל על שמיר כתור ראש ממשלה, אנחנו נמצא הבאה ואחרונה לבית ברחוב חיסין 13. שמיר גר בו בשנים 48, הבית האחרון שהוא גר בו, מ-77 ואילך, ברחוב משה פרד 34, לא נגיע כי יש גבול ליום אחד. הוא רק קילומטר נקודה 7 מפה ליד כיכר המדינה. ובהמשך, תעשה סיור בהמשך. 123, הוא ויטק 9. אז זה סמלי, הבית שלה גם ליד ויטק 9 וגם ליד הבימה. היא נפטרה לפני 7 שנים, או שפה או שבבית הזה. כשאני עשיתי את הסיור המקדים, אני ראיתי את השלט, אולי פה או שפה, רגע. או, אני ראיתי את השלט, אני זוכר אותו. היה פה, הנה זה השלט. כאן גרה השחקנית חנה מרון. זה היה הבית שלה. פתוח, כן. כן, כן. אנחנו פנינו.
נו לרחוב הנצחה ובכלל המשפחה של שמיר מאוד כועסת על עיריית תל אביב שהיא לא היא לא הנציחה אותו מספיק בכלל שמיר הוא לא מונצח יותר מדי ואולי הסיבה היא הוא מעולם לא רצה לעשות לעצמו יחסי ציבור הוא מעולם לא ביקש לעשות לעצמו יחסי ציבור אני חושב שהיום הרבה אנשים מתגעגעים לה, אפילו משמאל, כשהייתה את ההזכרה, אמרה שלי יחימוביץ' שהייתה אז יושב ראש האופוזיציה, נכון שהוא היה יריב פוליטי, אבל תנו לנו מהפוליטיקה הישנה של שמיר, תנו לנו בואו, אנחנו נשב פה, תנו לנו מהפוליטיקה של פעם, היא היום תהיה מאוד חדשנית ומאוד אקטואלית. טוב. אז לרגע חיסון 17, אז 15, שנייה אחת, אבל בואו, זה המקום הכי טוב לשבת פשוט, אחרי זה, דרך אגב, אנחנו לא נגיע לשם, אבל 100 מטר מפה בצד השני של הרחוב, דיזינגוף 30, היה המטה של הלכי בזמן שטרן. שם הוא היה בישיבה האחרונה שלו, ושם בבוקר ינואר הבריטים פרצו לבניין והרגו שני אנשי לחי ופצעו שניים מאוד קשה, ביניהם אותו משה סבוראי שיאיר התחבא בדירה שלו, אבל יש על זה דיבורים שונים. טוב, ככה. אז זאת התחנה האחרונה שלנו. בהתנצלות אנחנו קצת חורגים מהזמן. אבל לא בהרבה. זה בגלל המנחה, זה בסדר. אז זה בסדר, כן. לא, לא, עוד רבע שעה נסיים. טוב. שנת 83, שמיר מתמנה להיות ראש ממשלה. המדינה במצב לא פשוט, בו... רחוב 13, טיפה שמאלה. פשוט זאת הגינה שהיא טובה לשבת. לך עוד קצת שמאלה וזה יהיה בית 13. שמיר גר בו בין 48 לשנת 1977. ב-77 הוא עובר לרחוב שרת 34 ליד כיכר המדינה. ושוב. משהו מעניין על שמיר כתור ראש ממשלה, שמיר אהב את אשתו שולמית לא רק בטירוף, הוא אהב את האוכל הבולגרי שלה בטירוף. אולי הדבר הכי שהוא היה מסכים בשבילו לוותר זה בשביל האוכל הצרפתי. כתור ראש ממשלה, בשבילו הוא היה חוזר הביתה בצהריים, אוכל את האוכל של אשתו, נעם מנוחת צהריים של שעה, שעה וקצת. בבלפור? כנראה כבר בבלפור, כן. וחוזר למשרד ראש הממשלה. ומספרים שפעם אחת הוא לא יכול היה לצאת מהעניינים הדחופים של המדינה, לנסוע הביתה. בעיניו זה לא היה, אין דבר כזה שהוא יבזבז כספי ציבור ויזמין אוכל. הוא הזמין את וולט, לא היה וולט? לא, הוא הזמין את האוכל של שולמית אליו ללשכה. אז זה משהו על האיש. 83, מדינה על הקרשים, הסתבכות בלבנון, אינפלציה של 400%. שמיר אמרתי, הוא מאוד מאמין בערך של האחדות, הוא קורא לפרס יותר בחשאיות ממשלת אחדות, פרס מאמין שהוא הולך לנצח ומסרב. בכלל ב-84 נוצר פחות או יותר תיקו, נוצר תיקו בין המפלגות, קמה ממשלת רוטציה, שנתיים פרס, שנתיים שמיר. בוא נהיה בכנות, אוקיי? בספר שלו, בביוגרפיה, הוא כותב דברים מאוד קשים על פרס. רבין אמר על פרס שהוא... אתם אמרתם. שמיר אומר אותו דבר במילים אחרות. הוא אומר, עבדתי עם בן אדם שאני לא הייתי יכול לסמוך עליו. אני בן אדם של סודיות, חשאיות, הוא בן אדם של תקשורת, בן אדם מאוד מוחצן, בן אדם שנוסע ברחבי העולם, מקדם מדיניות משל עצמו, מנסה לקדם הסכמים משל עצמו. בסי זה יהיה ב-87, שמיר מנסה, סליחה, פרס,
להגיע להסכם עם מלך ירדן, הסכם לונדון, שליטה ירדנית על יהודה ושומרון, יש ביניהם הרבה חילוקי דעות, יש ביניהם המון חשדנות, הרבה חוסר אמון, ועדיין הם מצליחים לעבוד ביחד ולהגיע להרבה הישגים. ההישג הראשון, ופה אני רוצה רגע להשוויץ קצת באוסף השטרות שלי, הם מצליחים למחוק את האינפלציה. מאינפלציה של 400%, שנייה אחת, איפה זה? רגע, ודאי. הם מצליחים למחוק את 10,000, יש לי אותו פה בתיק, שנייה רגע. הנה, אני רוצה קצת להשוויץ שנייה, וזה לא תהיה הפעם האחרונה להיום. ישראל, אינפלציה של 400%, שטר של 500 שקל, שטר של 1,000 שקל, שטר של 5,000 שקל, שטר של 10,000, ועוד רגע עמד לצאת שטר של 50,000. אולי אני אשיג אזור, בינתיים לא הצלחתי למצוא תמונה שלו. הם מצליחים לנצח את האינפלציה, הם מוחקים את שלושת האפסים. זה היה מודעי, 84, 5, 6, אינפלציה יורדת מ-400% ל-10%, האלף הופך לשקל, 5,000 ל-5, 10,000 ל-10. כן, שנייה, אני הולך עוד קצת להשוויץ בהקשר אחר. עם רבין דווקא יש לו מערכת יחסים מאוד טובה. יש כאלה שזה מסבירים שזה משהו דמיון באופי, חשדנות, חשאיות, גם רבין הוא אז לא איזה כוכב תקשורתי, מוחצן, אדם יחסית ביישן, שמיר כותב שהוא מאוד מעריך את העבר הצבאי שלו, וכנראה שעד 93, עד אוסלו, רבין הוא לא היה בן אדם שאהב ונגרר לכל מיני תהליכים והסכמים וכל מיני מה ששמיר קורא לו הרפתקנות מדינית. עוברו משברים, פרשת פולארד, קף 300, אינטיפאדה, אני לא אצליח להיכנס לזה. ב-88, שוב פעם, די שמיר ביתרון על פרס, הוא יכול להקים ממשלת אחדות, אבל הוא יכול להקים ממשלת ימין חרדים, אבל הוא לא עושה את זה. הוא מאוד, ערך של אחדות, כמו שאמרתי, מאוד חשוב לו. הדרישות של המפלגות החרדיות לא נראות לו. הם דורשים לשנות את החוק של סעיף מי הוא יהודי בחוק השבות, שזה עד היום, אני חושב, אני לא אכנס לזה, זה מצית ויכוחים וכותרות ו... גם כי הוא לא מסכים עם זה, וגם הוא מפחד שזה יביא לקרע מאוד גדול עם יהדות ארצות הברית, הוא לא מוכן לזה. קמה ממשלה, לא פשוט, שנתיים עובדים ביחד, הממשל בארצות הברית משתנה, סגן הנשיא ג'ורג' בוש האב הופך להיות הנשיא, ג'ורג' בוש, אם לרייגן, גם אם יש אי הסכמות ולשרי החוץ שלו, יש קרבה, יש אהדה, יש הרבה הזדהות עם ישראל בתפיסות עולם, היחס של בוש הוא יחסית מאוד קר, ושר החוץ שלו בייקר הוא אחד כזה שהוא מאוד פעלתן, רוצה להטביע את החותם שלו מאוד כל מקום, היחס שלו לישראל הוא, אין לו יחס רגשי לישראל, מאוד יבש, יש המון חילוקי דעות, המון חילוקי דעות עם פרס, שמיר עומד על העקרונות שלו, למרות שמימין יש חבורה שמאגפת אותו מימין, אריאל שרון, לוי, מודעי, גם על שרון הוא כותב כמה דברים יותר טובים, פחות טובים בביוגרפיה, הוא כותב עליו מצד אחד, אני יודע, אני מעריך מאוד את ההישגים הצבאיים שלו, זה איש שמסור כולו לעם ישראל, בולדוזר אמיתי, ותכף גם אני אוסיף על זה משהו, אבל מצד שני הוא אדם הרפתקן, הוא אגואיסטי, הוא חסר מעצורים, אני מאוד חששתי ממנו. מה שיהיה בהמשך ההיסטוריה, אתם תשפטו. אני לא שופט, הוא כותב את זה ב-94. ב-90 ממשלת האחדות מתפרקת, הוא מפטר את השר ויצמן שהופך להיות מאחד הניצים של הליכוד לסמן השמאלי של מפלגת העבודה בגלל מסע ומתן עם אשף, תנאי יהרג ובל יעבור מבחינת שמיר,
שמעון פרס בתרגיל המסריח מנסה להפיל את הממשלה, ממשלת שמאל חרדים והתנגדות של כנראה הרבי מלובביץ' וחבר כנסת חבדי שמייצג אותו, ועוד חבר כנסת מיהדות התורה שהוא יותר ימני מסכלת את זה. 90-92 שמיר עומד בראש ממשלת ימין חרדי, אבל הוא רושם המון הישגים. קודם כל, העלייה. בתקופה של שמיר, מברית המועצות עולים, אני כולל אותי, כן? קרוב טוב, אני משוחד קצת, אבל קרוב למיליון עולים, וחצי מהם בתקופת שמיר. שמיר, אני אגיד משהו. לפני העלייה מברית המועצות, הוא אומר לשר החוץ שולץ, תשנו את מעמד ההגדרה לפליטים. ליהודים היום בעולם הם לא פליטים. ליהודים יש היום מולדת, ישראל. יהודי היום בעולם הוא לא פליט. ולמרות שקהילות יהודיות בארצות הברית ובעוד מקומות בעולם רוצות עוד תוספת ועוד כמות גדולה של אנשים איכותיים, דווקא בגלל המעשה של שמיר, שהוא אין מה לעשות, היום בלי עלייה, טוב, אני משוחד, אבל... רגע, אז הוא דפק אתכם שאתה בגלל אותה לא באמריקה עכשיו? אני לא יודע, אני צריך לדבר על זה עם ההורים, אבל אני דיברתי לא מזמן, עוד הרגע אני אראה משהו, הבני דודים שלי בארצות הברית הביאו לי מתנה מעניינת, אני תכף אראה אותה. אני חושב שבלי העלייה מרוסיה אי אפשר היום לדמיין את מדינת ישראל, כל בית חולים, כל מרפאה, כתור המדריך של הרבה פעמים של טיולי התעשייה האווירית. אין ספק, בלי המעשה של שמיר, הרבה מהם לא היו מגיעים לפה. ישראל הייתה הרבה יותר דלה מבחינת אוכלוסייה, הרבה פחות חזקה פיזית וטכנולוגית וכלכלית. אחד הדברים במדיניות שלו, כדי לקלוט העלייה, עד אז עולים נקלטו עם מנגנונים ובירוקרטים, הוא יוזם סל קליטה. משפחה מקבלת סל קליטה שיעזור לה, וזה די מוכיח את עצמו. קליטה ישירה. קליטה ישירה בלי אולפנים. קליטה ישירה בלי אולפנים. הם היו יהודים. כולם היו יהודים. בואו לא ניכנס לזה עכשיו. ועוד משהו, שרון... אפשר להגיד עליו הרבה דברים. כשהוא רצה להיות, הוא היה בולדוזר אמיתי. הוא יוזם התחלות בנייה מטורפות של מעל 100,000 יחידות דיור בקצב מטורף, תוך עקיפת מנגנון כזה וכזה וכזה וכזה. שמיר כתור ראש ממשלה, הוא גם הקולט של עליית יהודי אתיופיה. אם זה ב-85, מבצע משה, ואם זה ב-91, מבצע שלמה. באותו זמן באתיופיה בלגנים, שלטון צבאי, מרד. שמיר אומר, אין דבר כזה שיהודים בחוץ לארץ יהיו בסכנה. במבצע מדהים של חיל האוויר, תוך כמה ימים מגיעים לארץ במבצע שלמה קרוב ל-15,000 עולים מאתיופיה. ואני זוכר, לפני 10 שנים גרתי בירושלים, הייתי בהלוויה של שמיר. ולצערי, יחזב אותי שלא היו בה הרבה אנשים. הרבה פחות ממה שהוא היה ראוי לה. אבל באחוז גדול מבין משתתפי ההלוויה, היו הרבה עולים מאתיופיה. חלקם, הרבה מהם באו בבגדים המסורתיים, וכיבדו את האיש שהיה כל כך חשוב להם. באזכרה, חברת הכנסת פנינה תמנו שטה סיפרה שהייתה תמונה אחת ויחידה בבית של ההורים שלה, התמונה של שמיר. הוא אבא הוא היה כמו אבא בשבילנו. ב-91 שמיר מוצא את עצמו במצב שהוא כותב בספר, אני עשיתי מעשה שהיה נגד כל דבר שעשיתי והאמנתי בו עד עכשיו. היה לי מאוד מאוד קשה. ב-91, ופה אני עוד פעם, אני אשוויץ באוסף, שליט עיראק סדאם חוסיין פולש לכווית. כן, יש לי אוסף של סדאם, שטרות סדאם מעיראק. רגע, מישהו יעזור לי רגע? עידו? אז יש לי, אז חיברתי פה 8 שטרות מהתקופה של סדאם שיש לי. הוא בא מביא לי קרוב מארצות הברית שלחם בעיראק. חלק מהקרובים וחלק אני השגתי, גרושים באספנות.
תראו איזה פולחן אישיות. אותו דבר, סמלים בבליים, עיראקים, קרבות של צהל החדין, שערי בבל וכדומה. האם זה הכור האטומי שהוא רצה להקים ופיצצנו לו? יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. לא משנה. נשיא ארצות הברית אומר לשמיר, תקשיב, אני מקים קואליציה עם ארצות ערב, לא יודע מה זה מתונות, כן? מצרים, סעודיה, אם זה סוריה איתו, אז ודאי קשה לקרוא לזה מתונות, במלחמה נגד סדאם, קואליציה של 30 מדינות, אל תעשה שום דבר. וסדאם, הוא מבין את ההזדמנות, בחודש ינואר 91, הוא יורה קרוב ל-39 טילי סקאד, רובם נופלים במרכז הארץ, יש הרוגים, יש נזק לאלפי דירות. הרוג אחד, אני חושב שעוד שלושה נוספים שקשורים לזה. אחד ועוד שלושה מתו מהתקף לב לדעתי. אחד נפל, מת מהקטר של הפטרו. אני לא יודע. אני לא יודע, זה אתם יודעים, אני הייתי אז... מאוד קטן, מאוד קטן. עברית אז עוד לא ידעתי, אני אגלה את זה. המטרה של סדאם היא כמובן הרצון שלו שישראל תגיב, ואז לקרוע את הקואליציה שבוש מקים. ושמיר, בניגוד למה שבניגוד לשר הביטחון ארנס, בניגוד לרמטכ"ל דן שומרון, בניגוד למפקד חיל האוויר אביהו בן נון ועוד רבים רבים, מחליט להתאפק, להבליג. הוא כותב כמה זה היה לו קשה, העיתונות נגדו, זה מציג אותו, אבל הוא מצליח א', לשפר את היחסים עם ארצות הברית, ממשל שהוא היה יחסית עוין, ודבר שני, כל הזמן שמיר, בוש ובייקר, השתמשו בשמיר בנשק, ערבויות. ישראל הייתה צריכה עזרה כלכלית כדי לקלוט העלייה מרוסיה. שמיר היה בנושא של ארץ ישראל איתן, כן? הוא כתב בסוף הספר שלו, אם אני רוצה שההיסטוריה תזכור אותי, זה כאיש שאהב ושמר על ארץ ישראל ועשה את ככל יכולתו להגן עליה. ובוש כל הזמן משחק בנשק הזה נגדו. אחרי מלחמת המפרץ, זה אגב בסוף משחק לרעת שניהם, יש הרבה הצבעת מחאה של עולי רוסיה למרות הכל לטובת רבין, ובוש מאבד את תמיכת יהדות ארצות הברית. ב-88 הוא זכה ל-35%, בבחירות ב-92 רק 11%. הרוב ילכו לביל קלינטון. לא משנה. שמיר בעל כורחו נאלץ להגיע לוועידת מדריד. הוא כמובן מביא איתו, בכלל שמיר, בשונה מפרס, בשונה מבגין, הוא מאוד מאמין בלטפח דור של צעירים שינהיגו אחריו את נסיכי הליכוד. חלקם, האם זה נכון, האם לא, חלקם אנשים שלא הוכיחו את עצמם, אבל עדיין זה משהו מאוד משמעותי בפוליטיקה שלו. הוא מטפח את דן מרידור ואת אולמרט ואת משה קצב ובני בגין ועוזי לנדאו וביק צחי הנגבי ובעיקר צעיר בשם בנימין נתניהו, ממנה אותו לסגן שר החוץ. הוא לוקח אותו איתו כתור האס לוועידת מדריד, שמיר כותב עליו שהוא עושה עבודה מצוינת. יש שם משלחת של סוריה, של לבנון, של מצרים, ומשלחת ירדנית פלסטינית מהערבים המקומיים של יהודה ושומרון. שמיר לא מוכן שלערביי יהודה ושומרון תהיה משלחת נפרדת, והוא לא מוכן שאש"ף יהיה שם. המפלגות שיותר מימין לליכוד, צומת, מולדת, התחייה, מפילות הממשלה, היום כבר די מוסכם שזאת הייתה טעות גדולה. ב-92, למרות ההישגים האדירים של שמיר, שתבינו, גם בתקופה שלו, אגב, גם של בגין, נבנו 230 יישובים יהודים בארץ ישראל, בחצי מהם ביהודה ושומרון, יישובי משגב שבגליל, יישובי הכוכבים שלאורך במזרח של השרון, עוד הרבה מאוד יישובים, התנופה הכי גדולה שהייתה מאז ימי בן גוריון בערך. ולמרות ההישגים המדהימים שלו... 230 יישובים ממתי עד מתי?
ב-15 השנה של בגין שמיר, וכנראה יותר לכיוון שמיר, כי בהתחלת התקופה של בגין הוא אמר יהיו הרבה אלוני מורה, אבל בקדנציה הראשונה שלו זה לא קורה. בוא נגיד שתור הזהב של ההתיישבות ביהודה ושומרון זה הקדנציה הראשונה של שמיר, 83-84. המון המון יישובים הוקמו בשנה הזאת. וגם ב-90, 91, 92, שמיר בהלם, ב-92 הוא מפסיד בבחירות לרבין ומפלגת העבודה. למה? קודם כל הרבה סיבות, קודם כל המון פילוג פנימי מאוד גדול והמון שחיתות מאוד גדולה בתוך הליכוד עצמו. שמיר הוא לא חלק מהשחיתות, הוא לא חלק מהפלגנות, אבל זה פוגע בתדמית. המערך משתמש בסיסמאות מושחתים נמאסתם. העניין השני זה האינטיפאדה, שמיר, פרס, רבין. עושים כל מה שיכולים לנצח אותה, כאילו אשף כביכול על הקרשים בגלל התמיכה שלו בסדאם חוסיין, אבל ב-91 גל טרור, גל סכינאות, יצחק רבין מציג את עצמו כתור ההפך, האיש שימגר את הטרור, מר ביטחון, הוא מבטיח לו לסגת מהגולן, זה כנראה הצבעות מחאה של הרבה עולים בגלל התנאים הקשים שלהם, זה... בקיצור, יצחק רבין ראש ממשלה, שמיר אומר, לא נורא, לא נורא. אם הציבור מראה שהוא לא בוחר בך, שהוא לא רוצה אותך, כך אחריות, לך הביתה. הוא אומר, אני בסדר מבחינתי להיפרד ממנעמי השלטון. ב-93 נבחר מנהיג חדש לליכוד, צעיר מבטיח בשם בנימין נתניהו, הוא עומד בראשו עד היום. מסתרב להיפרד. לא נכנס לפוליטיקה, שמיר נשאר חבר כנסת עד 96. בהמשך הוא מגיע לחילוקי דעות עם נתניהו, הוא נגד הסכם חברון, נגד הסכם רואי, נתניהו כביכול ממשיך את אוסלו מבחינתו. ב-99 הוא תומך בבני בגין, מקום 120 ברשימת האיחוד הלאומי. הוא חוזר ב-2001 בליכוד, תומך בשרון. ב-2001 הוא זוכה בפרס ישראל, תרומה מיוחדת לחברה ולמדינה. 2004-2005, המצב הבריאותי שלו מתחיל להידרדר, הוא נעלם מהזירה הפוליטית. כמה הוא היה? סביב ה-90, הוא חולה במחלת האלצהיימר, הבריאות הפיזית שלו נשארת תקינה, אבל הראש... רגע, אתה הכרת אותו אישית? לא, הייתי בהלוויה שלו, לפני 10 שנים. לא, ודאי שלא. אני זוכר, אמא שלי אמרה לי, כשהם ראו אותו בתקשורת מברית המועצות, הם שאלו את עצמם, הזה ראש ממשלת ישראל, האיש הקטן הזה? והם ראו, כן, זה כשהם נפגשו באיש שהקרין את כל העוצמה שבעולם. בשנים האחרונות לא שומעים עליו, הוא מאושפז במוסד סיעודי בתל אביב או בהרצליה. בהרצליה. 2011, אשתו שולמית הולכת לעולמה, בגיל 88. הבן יאיר שמיר מספר, כשאני סיפרתי את זה לאבא, הוא לא הגיב, כבר לא היה במצב של להגיב, אבל מספרים בבית אבות שלמחרת כל המיטה שלו הייתה רטובה מדמעות. כן, וב-30 ביוני, י' באייר, אני טיפלתי באשתו, בבית חולים שמיר אצלנו. נכון, בית החולים אסף הרופא, נכון, משה? נקרא עכשיו על שמו, ועדיין, שמיר יחסית לא מאוד מוצח. יחסית... האמת היא, יש שיגידו פוליטיקה, המשפחה מאוד כועסת על עיריית תל אביב, שהיא לא עושה מספיק להנציח אותו. אבל הסיבה השנייה זה ששמיר לא עניינו אותו את הדברים האלה. אתם תמצאו מכון שמיר, אתם תמצאו מוזיאון שמיר, אתם תמצאו עמותה לתולדות שמיר. לא, הוא לא רצה את הדברים האלה. סוף 30 ביוני 2012, 3 חודשים לפני יום הולדתו ה-97, הוא הולך לעולמו. ראש הממשלה, הנשיא שהכי יעריך מכולם. נגבר בהלוויה שהייתי בה בהר הרצל ו... איזה תאריך?
את העברי תסתכלו בדף, נראה לי י' בתמוז, הלועזי זה היה 30 ביוני 2012, ואני חושב שככה מסתיימים חיים מלאי עשייה ופעילות, שכולם היו קודש לעם ישראל, למדינת ישראל. הוא חי את ההיסטוריה במידה שלא רבים חיו אותה, הוא היה בצמתים מרכזיים, הוא השפיע כל כך הרבה, ואני חושב שהכמות העצומה של האנשים שנמצאת פה מלמדת יותר מכל על זה שאנשים זוכרים אותו למרות הכל, אוהבים אותו, מתגעגעים אליו, למורשת שלו, וכאן תם, אז כאן, רגע, שנייה, סליחה רגע, לא תם הסיור, אני אראה רק כמה תמונות שקשורות לשמיר. אני אגיד לך מיד. קודם כל, לפני חצי שנה, שנייה רגע, איפה תיקיית שמיר? תיקיית שמיר רגע. אולי מישהו לקח אותה, יכול להיות? לא, לא, הנה היא פה. כן. אני חושב שככה. לפני חצי שנה אני למדתי תואר שני, ששיימם אותי עד מוות ותוך זמן קצר אני עזבתי אותו, והתחלתי להסתכל באינטרנט. אני מדריך טיולים כמה שנים, אבל אין לי כיוון מוגדר, אוקיי? מצאתי המון מערכים וחומרים בעקבות דמויות ירושלמיות. תוך כדי המשכתי לחפש באינטרנט, מצאתי מערכים שלמים של אגף שלח בעקבות כל הנשיאים וראשי הממשלה. בעצם מהם בניתי את הסיור הזה עם תוספות משלי, וזה המשיך להסיק אותי. התחלתי לאסוף כל ספר של טיולים בעקבות דמויות, משוררים וסופרים לא, בחודשים האחרונים זה פשוט מדליק אותי, ואני מקווה שזה יעסיק אותי בשנים הקרובות, ואין ספק שזו אהבה לדמות, ואין ספק, התזמון, 10 שנים לפטירה שלו, אז בואו נראה כמה תמונות משמיר, זה עידו? עידו? הוא הרבה יותר מנושא כלים, עידו, הרבה הרבה יותר. הוא גם חוטב עצים ושואב מים. כן, אז זה שמיר. הנה, שמיר עם סדאת, בביקור במצרים כשר חוץ. הניו-יורק טיימס, איך גוץ כזה חשדן ולא חכם מנהיג את ישראל? אבל נראה לי שהמפגין הזה בוועידת הליכוד אומר את התשובה הכי טובה מכולם. שמיר קטן חוכמה מלא חוכמה. נראה לי, זה בבחירה שלו לראשות הממשלה עם שולמית, האישה שלצידו. בוא נאמר שהוא משתמש במוצא הבולגרי שלה כדי לחדש את הקשרים עם בולגריה. אני לא את כל... שמיר חותם על רוטציה עם שמעון פרס, דיברנו על זה. שמעון פרס מציץ במסמכים של פרס עם רבין. אני לא את כל התמונות אני אראה. אני לא יודע, אני לא יודע איך להתייחס לתמונה הזאת. שמיר בביקור במתקן של רפאל. הבן שלו יאיר שמיר, אגב, היה זמן קצר חבר כנסת ושר, והיה מבחירי התעשייה האווירית. אדם צנוע, מרגיש מאוד בנוח להתיישב בכיתה של ילדי בתי ספר יסודי ולבקר אותם. כן, נכון. שמיר מול נשיא ארצות הברית רייגן. שימו לב להבדלי הגובה, כן? באופן מעניין, מנהיג המחתרת שנלחמה בבריטניה ביחד עם מרגרט תאצ'ר, מישהו כתב עליו, איש הברזל פגש את אשת הברזל. זה דיברנו עם גורבצ'וב, עם רייגן. האיש שחי במחתרת בהחלט עלה לצמרת, ג'ורג' בוש האב, למרות הכל. אבל הוא בנה קשרים, את כל יחסי החוץ של ישראל בעבודה שקטה ומאומצת. הוא קולט עולים, זה עם עולי אתיופיה. אמרתי, הם היו אחוז גדול מאוד ממשתתפי הלוויה, לא המונית. זה אולי האיש הקשוח
בוכה, מזיל דמעה, בביקור שלו בבוקרשט, בבית הכנסת, ברומניה, הקהילה כבר לא שמה ברובה, אבל אין ספק שהוא התרגש ובכה, ושמיר גם ידע אחרי שהוא פרש מרשות הממשלה, לא היה בשבילו סוף החיים, הוא ידע ליהנות, ומה המורשת שלו? הוא כותב על השלום, זה השלט בבית במשה שרת 34, הבית פה בחיסן 15 למרבה הצער, הבושה לא מונצח, זה קברו בקבר שולמית בהר הרצל, וזה משהו פרודי, מישהו הוציא שטרות של ראשי הממשלה שלא יצא שטר, אז אחד מהם זה שמיר, ומצוירים שם לצידו עולי מבצע שלמה, כי נעשות, חלק מאוד מרכזי מהמורשת שלו, וכאן נסיים. באינפלציה של זה... לא הזכרת מספיק את מודעי. אי אפשר לדבר על הכל.